שני ההורים במשפחת בוכריס חלו בקורונה. האב מאושפז במצב קשה, ושלושת מתשעת הילדים נדבקו. המצב נראה בלתי אפשרי, עד שתמר, נערה בת 16, החליטה, למרות הסכנות, להיכנס לתוך הבית ולדאוג לששת הילדים שנשארו לבד. הכתבה של ישי פורט. אז איך רוצים? מה אתה רוצה שיצא? איפה מתקרב? בתוך הבית הזה, שביישוב תל ציון שבבנימין, מתגוררים תשעה ילדים בלי אימא ובלי אבא. יופי, תסיירו. שניהם חולים בקורונה. הגננת היא מאוד מתרחקת מהחברות, היא ניקה. יש... ובכלל, שתי מאוד חוששת. בגן החדש, הכל נראה מוזר. האב במצב קשה, מורדם ומונשם, והאם, שרק לפני שבועיים ילדה את בנה התשיעי, עברה אתמול למלונית, וזכתה לראות את בנה התינוק שהופרד ממנה, ימים אחדים לאחר הלידה. קשה, אנחנו במתח, כל רגע, כל שנייה, כל רגע מחכים לזה עדכון, לא מחכים, מחכים לישועות. ולשמוע קצת שהמצב יותר טוב, שהוא יתקדם, שהוא יתעורר, שאפשר לדבר איתו. שלושה ילדים, ובאים הבת הגדולה, הבת ה-13, התינוק שרק נולד, נדבקו בנגיף והוצאו גם הם מהבית. כעת נותרו שישה, ועכשיו מי יסכן את עצמו וייכנס לתוך הבית? תמר היינמן, נערה בת 16, תושבת תל ציון, התגייסה לעזור למרות הסיכון להידבק. בסופו של דבר ידעתי שאני אחלה. כאילו, החלטתי, כן, קצת. כאילו, בכל זאת, זה קורונה וזה, וכולם מדברים על זה והכל, אבל אני צעירה, ברוך השם, מערכת חיסונית בריאה. החלטתי בסוף שהגובר הזה פה לבוא לעזור והכל, זה גובר על הפחד. תמר, שלא הכירה את הילדים, היא בשבילם עכשיו גם אמא וגם אבא. קמים, מאכילים, מסדרים, מלבישים, משחקים, מעסיקים, מקלחות, לשכה, הכל. זה ילדות קטנות, אז ממש צריך להעסיק אותם, וזה קשה, כי אין את ההורה ש... כאילו סמכות הורית והכל. מנסים בכל זאת למלא את החסר, אבא ואמא שבבית חולים והכל. מה נשמע עוד הכל בסדר? כן, בסדר. צריך משהו להביא לי, כביסה, דברים? אפשר להביא לי למחר. אנחנו אבא ואמא, אין ספק שזה חשש וחשש גדול, אבל בסדר, החיים הם לא פיקניק. זאת ההחלטה שלקחנו את זה באמת בכאב, אבל אנחנו יודעים שאנחנו עושים את הדבר הנכון. היא הייתה מוכנה להיכנס לבית ולעזור, העיקר לעזור למשפחה. קשה להם, קשה לי לחשוב שהם שמה. קרה שיהיה בסדר, סליחה. בינתיים, מחוץ לבית, מגיעים אנשי מגן דוד אדום כדי לעשות בדיקות קורונה לשאר הילדים. האמת שלא לא, לא, לא ראיתי דברים כאלה. מסתבר שיש שם ילדים קטנים שנשארו לבד, וילדה בת 16 קפצה לאש. כשילדה מבחינתי נערה בת 16 אומרת מרצונה חופשי, אני נכנסת, אני מבינה את המשמעויות, אני מבינה שאני צריך בידוד, כולל בליל הסדר, אבל אני עם המשפחה, זה מעשה מדהים. כמובן שהרווחה, האגף לשירותים חברתיים של המועצה עוטפים אותם. בעוד שלושה ימים ליל הסדר, תמר כבר יודעת שגם אותו היא תעשה רחוק ממשפחתה, ויחד עם הילדים שהוריהם חלו. ידעתי שאני אעשה ליל הסדר פה. אני אמרתי יותר יעצו שהם יעשו סדר. בלי הורים, כאילו, מקווה שיהיה בסדר. אני אחלה ו... בוא נראה, בעזרת השם. איזו נערה. עכשיו... ToraBox, c'est la diffusion chaque jour de cours de Torah variés et innovants, adaptés à chacun. Grâce à une équipe investie et désireuse de diffuser la Torah à son peuple, des cours sont enregistrés chaque jour en studio, puis montés et diffusés. Avec des rabbanim de haut niveau, sur tous les sujets de la vie juive, paracha, pensée juive, Alaha, couple, éducation, Emouna, histoire juive. Et chaque semaine, une histoire exceptionnelle à raconter le Shabbat. De nouvelles émissions et débats innovants qui confrontent Torah et actualité. Des concepts de vidéos qui expliquent l'Alaha de manière ludique, divertissante et accessible. Et des programmes de Torah pour nos enfants. Torah Box, c'est du judaïsme sur mesure pour vous.